דבר אדוני אשר היה אל יואל בן בתואל. שמעו זאת הזקנים, והאזינו כל יושבי הארץ. הייתה זאת בימיכם ואם בימי אבותיכם, עליה לבניכם ספרו, ובניכם לבניהם, ובניהם לדור אחר. יתר הגזם אכל הארבה, ויתר הארבה אכל הילק, ויתר הילק אכל החסיל. הקיצו שיכורים, ובכו והלילו כל שותי יין, על עסיס כי נכרת מפיכם. כי גוי עלה על ארצי, עצום ואין מספר, שיניו שיני אריה, ומטלעות לבילו. שם גפני לשמה, ותאנתי לקצפה, חשוף חשפה, והשליך הלבינו שריגיה. אלי כגדולה חגורת שק על בעל נעוריה, אוכרת מנחה ונסך מבית אדוני. אבלו הכהנים משרתי אדוני. שודת שדה, אבלה אדמה, כי שודת דגן, הוביש תירוש ומלל יצהר. הובישו איכרים, הלילו קורנים, על חיטה ועל שעורה, כי אבד כציר שדה. הגפן הובישה, והתאנה אומללה, רימון גם תמר ותפוח, כל עצי השדה יבשו, כי הוביש ששון מן בני אדם. חיגרו וספדו הכהנים, הלילו משרתי מזבח, בואו לינו בשקים משרתי אלוהי, כי נמנע מבית אלוהיכם מנחה ונסך. קדשו צום, קראו עצרה, אספו זקנים, כל יושבי הארץ, בית אדוני אלוהיכם, וזעקו אל אדוני. ליום, כי קרוב יום אדוני, וכשוד משדי יבוא. הלא נגד עינינו אוכל נכרת, מבית אלוהינו שמחה וגיל. עבשו פרודות תחת מגרפותיהם, נשמו אוצרות, נהרסו ממגורות, כי הוביש דגן. מה נאנחה בהמה, נבוכו עדרי בקר, כי אין מרעה להם, גם עדרי הצאן נאשם. אליך אדוני אקרא, כי אש אכלה נאות מדבר, ולהבה ליהתה כל עצי השדה. גם בהמות שדה תערוג אליך, כי יבשו אפיקי מים, ואש אכלה נאות המדבר. פרק ב'. תקעו שופר בציון, והריעו בהר קודשי. ירגזו כל יושבי הארץ, כי בא יום אדוני כי קרוב. יום חושך באפלה, יום ענן וערפל. כשחר פרוס על ההרים, עם רב ועצום, כמוהו לא נהיה מן העולם, ואחריו לא יוסף, עד שני דור ודור. לפניו אכלה אש, ואחריו תלהט להבה, כגן עדן הארץ לפניו, ואחריו מדבר שממה, וגם פלטה לא הייתה לו. כמראה סוסים מראהו, וכפרשים כן ירוצון. ככל מרכבות על ראשי ההרים ירקדון, ככל להב אש אוכלה קש, כעם עצום ערוך מלחמה. מפניו יחילו עמים, כל פנים תתבצו פרור. כגיבורים ירוצון, כאנשי מלחמה יעלו חומה, ואיש בדרכיו ילכון, ולא יעבטון אורחותם.
ואיש אחיו לא ידחקון, גבר במסילתו ילכון, ובעד השלח ייפולו, לא יבצעו. בעיר ישוקו, בחומה ירוצון, בבתים יעלו, בעד החלונים יבואו כגנב. לפניו רגזה ארץ, רעשו שמיים, שמש וירח קדרו, וכוכבים אספו נוגהם. אדוני נתן קולו לפני חילו, כי רב מאוד מחנהו, כי עצום עושה דברו, כי גדול יום אדוני ונורא מאוד, ומי יכילנו? וגם עתה נאום אדוני, שובו עדי בכל לבבכם, ובצום ובבכי ובמספד. וקרעו לבבכם ועל בגדיכם, ושובו אל אדוני אלוהיכם, כי חנון ורחום הוא, ערך אפיים ורב חסד, וניחם על הרעה. מי יודע ישוב וניחם, והשאיר אחריו ברכה, מנחה ונסך לאדוני אלוהיכם. תקעו שופר בציון, קדשו צום קראו עצרה, אספו עם, קדשו קהל, קבצו זקנים, אספו עוללים ויונקי שדיים, יצא חתן מחדרו וכלה מחופתה. בין העולם ולמזבח יבכו הכהנים משרתי אדוני ויאמרו, חוסה אדוני על עמך, ואל תיתן נחלתך לחרפה, למשול בם גויים. למה יאמרו בעמים איה אלוהיהם? ויקנא אדוני לארצו ויחמול על עמו, ויען אדוני ויאמר לעמו, הנני שולח לכם את הדגן והתירוש והיצהר, ושבעתם אותו, ולא אתן אתכם עוד חרפה בגויים. ואת הצפוני ארחיק מעליכם, והידחתי בין ארץ צייה ושממה, את פניו אל הים הקדמוני, וסופו אל הים האחרון. ועלה בוקשו ותעל צחנתו, כי הגדיל לעשות. אל תראי אדמה, גילי ושמחי, כי הגדיל אדוני לעשות. אל תראו בהמות שדי, כי דשו נאות מדבר, כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חילם. ובני ציון גילו ושמחו באדוני אלוהיכם, כי נתן לכם את המורה לצדקה, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון, ומלאו הגורנות בר, והשיקו היקבים תירוש ויצהר, ושילמתי לכם את השנים אשר אכל הארבה, הילק והחסיל והגזם, חילי הגדול אשר שילחתי בכם, ואכלתם מחול ושבוע, והיללתם את שם אדוני אלוהיכם, אשר עשה עמכם להפליא, ולא ירשו עמי לעולם. וידעתם כי בקרב ישראל אני, ואני אדוני אלוהיכם ואין עוד, ולא ירשו עמי לעולם. והיה אחרי כן אשפוך את רוחי על כל בשר, ונטבעו בניכם ובנותיכם, זקניכם חלומות יחלומון, בחוריכם חזיונות יראו. וגם על העבדים ועל השפחות בימים ההמה אשפוך את רוחי, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. השמש יהפך לחושך והירח לדם, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והיה כל אשר יקרא בשם אדוני ימלט, כי בהר ציון ובירושלים תהיה פלטה, כאשר אמר אדוני, ובשרידים אשר אדוני קורא. פרק ד'. כי הנה בימים ההם
ובעת ההיא אשר אשיב את שבות יהודה וירושלים, וקיבצתי את כל הגויים, והורדתים אל עמק יהושפט, ונשפטתי עמם שם על עמי ונחלתי ישראל, אשר פיזרו בגויים ואת ארצי חילקו. ואל עמי ידו גורל, ויתנו הילד בזונה, והילדה מאכלו ביין וישתו. וגם מה אתם לי, צור וצידון וכל גלילות פלשת? הגמול אתם משלמים עלי, ואם גומלים אתם עלי, קל מהרה אשיב גמולכם בראשכם. אשר כספי וזהבי לקחתם, ומחמדי הטובים הבאתם להחלכם. ובני יהודה ובני ירושלים מכרתם לבני היוונים, למען הרחיקם מעל גבולם. הנני מעירם מן המקום אשר מכרתם אותם שמה, והשיבותי גמולכם בראשכם. ומכרתי את בניכם ואת בנותיכם ביד בני יהודה, ומכרום לשביים אל גוי רחוק, כי אדוני דיבר. קראו זאת בגויים, קדשו מלחמה, העירו הגיבורים, יגשו יעלו כל אנשי המלחמה. כותו איתכם לחרבות, ומזמרותיכם לרמחים, החלש יאמר גיבור אני. עושו ובואו כל הגויים מסביב ונקבצו, שמה הנחת אדוני גיבוריך. יעורו ויעלו הגויים אל עמק יהושפט, כי שם אשב לשפוט את כל הגויים מסביב. שלחו מגל, כי בשל קציר. בואו, רדו, כי מלאה גת. השיקו היקבים, כי רבה רעתם. המונים המונים בעמק החרוץ, כי קרוב יום אדוני בעמק החרוץ. שמש וירח קדרו, וכוכבים אספו נוגהם. ואדוני מציון ישאג, ומירושלים ייתן קולו, ורעשו שמיים וארץ, ואדוני מחסה לעמו, ומעוז לבני ישראל. וידעתם כי אני אדוני אלוהיכם שוכן בציון הר קודשי, והייתה ירושלים קודש, וזרים לא יעברו בה עוד. והיה ביום ההוא יטפו ההרים עסיס, והגבעות תלכנה חלב, וכל אפיקי יהודה ילכו מים, ומעיין מבית אדוני יצא, וישקע את נחל השיטים. מצרים לשממה תהיה, ואדום למדבר שממה תהיה. מחמס בני יהודה, אשר שפכו דם נקי בארצם. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור. וניקתי, דמם לא ניקתי, ואדוני שוכן בציון.